עד שתצטרף אלינו חברת הכנסת השרה, גילה גמליאל, אנחנו נדבר עם סתיו שפיר שעוד רגע תיכנס. אתה יודע מה? אז בוא נשמע דברים שאמר עליהם ממש כאן אתמול, לפני יממה, יושב ראש העבודה גשר, אמיר פרץ, בואו נשמע. אולי תשריין את סתיו שפיר. האם דמות חברתית או דמות אחרת? אולי סתיו שפיר, כמו שאמרה שפיר כשריון... אני מאוד מעריך את סתיו שפיר, היא בחרה את דרכה, אני מאחל לה הצלחה. אנחנו לא ביקשנו מסתיו שפיר חלילה לעזוב את מפלגת העבודה. אבל היית רוצה להחזיר אותה למפלגה? לא, היא בחרה את דרכה, ואני מציע שנתן לה את ההזדמנות לממש אותה. הדלת שלה בעבודה נסגרה סופית? אני באמת לא עוסק במוסנחים כאלה. היא בחרה ללכת, היא הלכה. ושלום לך, חברת הכנסת סתיו שפיר. בוקר טוב. בחרת את דרכך, סליחה שקטעת אותך. יושבת ראש המפלגה הירוקה, לא? ככה צריך להציג עכשיו? אז בחרת את דרכך, מה שנקרא סלמת. בהחלט שבחרתי את דרכי. הדרך שלי הייתה ללכת ולאחד את השמאל, גם במחיר של ויתור על המקום שהרווחתי בפריימריז, במפלגת העבודה. צריך אולי להזכיר לאמיר פרץ שהוא גם בעבר בחר את דרכו בצורה קצת אחרת. הוא עזב את מפלגת העבודה כדי להתאחד עם נתניהו ב-2013. אני כשעזבתי את מפלגת העבודה זה היה כדי לאחד את השמאל ולאחד את המחנה. ואומר על זה דבר נוסף, וזה על דלתות פתוחות וסגורות. כשאמיר חזר למפלגת העבודה לפני כמה שנים, אני ברחתי על כך. אני חושבת שככל שאנחנו מביאים בחזרה דמויות ואנשים ומנהיגים אידיאולוגיים, שהערכים שלהם נמצאים במקום הנכון, זה הדבר הנכון לעשות וצריך להשאיר את העבר מאחור. אני לא מבקשת לחזור למפלגת העבודה. אני מבקשת להקים פה משהו חדש. וזה נקרא המחנה הדמוקרטי, שבו יש מקום למפלגת העבודה ולמרץ ולישראל דמוקרטית, ולנו במפלגה הירוקה, שכולם ביחד נמצאים תחת קורת גג אחת, שהמטרה שלה היא להביא את השינוי. אבל אומר אתמול חבר הכנסת אמיר פרץ, לא. לא, לעבודה גשר יש אידיאולוגיה משל עצמה, חשוב מאוד לשמר את זה, חשוב מאוד לשמר את הערכים שלה, ואם יש איחוד בשמאל, אני בדקתי, אנחנו מפסידים, והשמאל לא יוכל להקים גוש. תגידי, אני באמת את הדברים האלה לא מצליח להבין. אני הייתי מקום שני במפלגת העבודה. במה השוני האידיאולוגיה כל כך גדול בינינו במחנה הדמוקרטיה לבין מפלגת העבודה? אני ממש עובר את הראש, מנסה להבין איפה ההבדלים האלה, איפה? בעניין הזה אני מסכים איתך, אין שוני אידיאולוגיה. אבל, אם מסתכלים על תמונת המנדטים, לא בטוח שחבירה שלכם, נגיד הארבעה והשישה, יובילו לעשרה. להפך, חלק מהאנשים יגידו, זה ייגמר בסוף בשישה. כן. אז אני לא, אז מה ההיתכנות בעצם להגדיל את הגוש? אולי אתם בעצם תקטינו את הגוש? ולמה אתם גם רואים היסטריים להתאחד? הרי מרץ עברה את אחוז החסימה במשך כל השנים. למה שלא תעבור גם עכשיו? גם מרץ וגם מפלגת העבודה, צריך להגיד ביושר, היו בסכנה שלא לעבור את אחוז החסימה, ומי שלא זוכר שידפדף אחורה, חודשיים וחצי בסך הכל, לקריאות, הקריאות והתחנונים למצביעים, לחזור הביתה ולשמור על המפלגות היקרות האלה. מפלגות שמגיעות למצב שהן חודשיים לפני בחירות וחוששות מאחוז החסימה, צריכות לקבל החלטות, לא לחכות לרגע האחרון. הסקרים מראים שאיחוד מביא בחזרה את המצביעים שלנו ויכול להפגיע גם ל-12 מנדטים, בגלל שאיחוד נותן תקווה ותחושה שלא מתעסקים פה בחלוקת כיסאות, אלא באידיאולוגיה. אבל גם המחנה הדמוקרטי בסקרים הראשונים קיבל מהסיבה הזאת 10 מנדטים, כולנו זוכרים איך זה נגמר בסוף. זה נגמר בסוף בזה שהצלחנו להציל את מרץ מלא לעבור את אחוז החסימה, ולשמור על הגוש, ומנענו מנתניהו ממשלת 61. כן, אבל אומרים... בזה זה נגמר, ברור שהיינו רוצים 30 מנדטים. אבל המטרה של הקמת המחנה הדמוקרטי, שבשבילה גם ויתרתי על המקום שלי בעבודה, המטרה של ההקמה הייתה למנוע מצב שמפלגות השמאל ייפלו, ומימשנו אותה. עכשיו שוב זה קורה, ויודעים מה? לנתניהו יש אינטרס אפילו בבחירות רביעיות, גם את זה צריך להבין. נתניהו לא הצליח להקים ממשלה פעמיים, הוא יודע שהוא לא נבחר על ידי הציבור, הוא יודע שאין לו תמיכת הרוב, הוא ינסה לגרור אותנו גם לבחירות רביעיות. אם אנחנו נמשיך כל מערכת בחירות, את המשחק המיותר הזה, של האם יש בינינו מספיק הסכמות או חילוקי דעות, כדי להתאחד או לא להתאחד, במקום פשוט לאחד כוחות. אתה עולה להבריח את מצביעי המרכז של העבודה, המרכז שמאל, אתה עולה להבריח אותם לכחול לבן. דווקא הם לא רוצים לראות את תמר זנדברג, ואת אולי גם אותך, ואולי אחרים, שהם מבחינתם הם שמאלה ממפלגת העבודה. קודם כל, הסקרים מראים דווקא אחרת. אני מביאה מצביעים מכחול לבן. ומהמרכז. גם כשאתה מסתכל על מתפקדי המפלגה הירוקה, כדוגמה, אנחנו המפלגה היחידה בתוך הזירה הזאת, שהיום מביאה מצביעים צעירים, מתוך אלפי האנשים שהתפקדו, צעירים שהתפקדו אלינו ממש בשבוע האחרון, מאז שפתחנו את ההתפקדות, הגיל הממוצע הוא בשנות ה-20 המוקדמות. למה לא אתה רוצה לבד? זאת המפלגה היחידה שמביאה עכשיו כוח צעיר לתוך המחנה. אתה רוצה לבד? אם יש כוח לירוקים, אם אתם מפלגה, אם אתם יכולים לעמוד בפני עצמכם, למה שלא תרוצו לבד? תראה, היום בערב אנחנו עורכים מפגש פעילים שבו אנחנו גם משתפים את הפעילים שלנו, גם בהחלטות מהסוג הזה. אצלנו גם המפלגה הולכת לעבוד בצורה דמוקרטית הרבה יותר.
יותר ממה שנראה כאן בעבר, כשלכל אחד מהמתפקדים יהיה באמצעות אפליקציה אפשרות להשתתף בקבלת החלטות במפלגה. אבל אני ריאלית ופרגמטית בעניין הזה. אני לא חושבת שצריך לקחת סיכונים בבחירות כל כך חשובות לעתיד מדינת ישראל. אם אמיר פרץ או אנשי מרץ לא יקבלו כרגע את ההחלטות הנכונות, הם עלולים להביא גזר דין מוות, גם על מפלגת העבודה וגם על מרץ, לחתום על תעודת הפטירה שלהן. הדבר הנכון למפלגות במצב כזה, זה לא... ובלי להיכנס לדרמה מיותרת על זה שהם סיימו את דרכן ההיסטורית וכולי, אלא להמשיך את הדרך ההיסטורית, בזה שמתאחדים, מעצבים את הכוח מחדש, כן. ומציגים אגב, גישה לוחמנית ורצינית לבוחר. אז בייחוד בכל השמאל, אבל מה לגבייך בתוך מרץ? יש כבר איזושהי החלטה, יש דין מה קורה? נראה שדי מנסים להתנער ממך. אני לא בתוך מרץ, אני... במחנה הדמוקרטי שמר... המחנה הדמוקרטי הוא הרכב של שלוש מפלגות, עם הנהגה משותפת. זה עדיין קורה? כי אנחנו רואים שמרץ מנסים שם... יש מספר אנשים שבשם ניסיון לטפס מקום או שניים במיקום שלהם, עוררו בלגן והיסטריה בתוך המחנה הדמוקרטי. הם מזדהים בתור גורמים בכירים במרץ, אז אני בטח יכולים להגיע לפה ולזהות את עצמם. העובדה שהם גם לא מזדהים בשמם מידע על משהו. הם מבינים, כמו כולם, שאת הציבור לא מעניין משחק הכיסאות הזה. ולכן אני גם מצאתי פתרון, איפה שיש אי הסכמה בין פוליטיקאים על מקומות. צריך לפנות לציבור, אפשר לעשות פריימריז פתוחים גם על הנהגת הרשימה. אפשר לשריין ברשימה גם מקומות לנציגים אחרים שאנחנו רוצים להכניס פנימה, גם זה מחזק את הכוח. שאלה אחרונה, ברמה האישית אני רוצה לשאול. יכול להיות שבתקופה הקצרה שלך כפוליטיקאית, כבר לא כל כך קצרה, את פוליטיקאית מנוסה, צריך לומר, הספק להסתכסך עם יותר מדי גורמים. אני איציק שמולי במפלגת העבודה, ואמיר פרץ, ועכשיו בדמוקרטית לא נראה שיש ביניכם איזו אהבה גדולה. יכול להיות שאולי, אפילו ברמה האישית, עשית טעויות. את האהבה ואת החיבורים עושים עם הציבור. אני בחרתי בדרך פוליטית שהיא קשה. כשנכנסתי לפוליטיקה, לא היה לי אמון גדול בפוליטיקה, וממש חשדתי במה שאני הולכת למצוא שם. וגיליתי שחיתות שלא תתואר, והחלטתי שאני אלחם בה בכל הכוח, גם כשגיליתי את זה לפעמים בתוך מוסדות שיהיו קשורים במפלגת העבודה. דבר על הרמה מפלגת... אישית. הדברים האלה דורשים ויתורים. בסוף כשאני מגיעה לוועדת כספים, כמו שקרה השבוע, ונאבקת נגד העברה של 34 מיליון שקלים להתנחלויות. ושם אנחנו יכולים להבין את זה, אבל רגע, ההנהגה המשותפת של מחנה דמוקרטי התפרקה בשעה, מאוד. בשעה שאת הכסף הזה היה צריך להעביר לעוטף עזה, לפסיכולוגים שלא מקבלים כסף. וכשאני נאבקת על זה ולא מוכנה לסגור שם את הדילים הפוליטיים, לפעמים זה מציק לכל מיני אנשים שנמצאים בפוליטיקה מסיבות אחרות. אני נאמנה לדרך שלי ולציבור, ואני מאמינה שזה גם מה שהציבור רוצה בפוליטיקאים. עם החברים ושותפים שלי לדרך, גם מפלגת העבודה וגם עם מרץ, תאמינו לי, אפשר להגיע להסכמות, אפשר להגיע להסדרים. בסוף כולנו הרי מסכימים על אותם ערכים, וכולנו נמצאים בפוליטיקה מאותן סיבות. הדבר הנכון היום זה להפסיק עם המלחמות הפנימיות, פשוט לעשות את הדבר החכם, okay. להתאחד, להתחיל את הקמפיין הפוליטי, okay. וגם אני אומר לכם, אנחנו מבטיחים שיהיו בשבוע הקרוב, בשבועות הקרובים, כל מיני הפתעות שיגיעו גם מכיווננו, עם דמויות חדשות שיצטרפו, okay. עם אנרגיה חדשה שתיכנס לתוך המחנה. ואתם תראו שאפשר, עם כל הוויתור המוקדם מראש, על מחנה השמאל, יכולים, עוד הולכות להיות פה הרבה מאוד הפתעות שיקרו בדרך. אוקיי. עוד זה נחמד תמיד, תודה. טוב שפיר, תודה רבה. תודה, בוקר.